טוב, אחרי שראינו בשבועות האחרונים את הדברים של רבנו יונה שאתה ארגנו לבוא ישראל על העניין של מסירות נפש שאדם שאוהב את השם זה יהיה קל לו למסור את נפשו הרגע שהוא אוהב את השם זה ממש קל בשבילו והרב אחרי הביאור הזה נוסיף לבאר עוד כאשר יצא האיש העובד להתאמץ ולעלות במדרגה להידמות למלאכי סובבי המרכבה להידבק באלוקיו דבקות גמורה יתנדב להביא בית השם אלוקיו קורבן ויוחר לשאת תמים אשר אין בו מום ואשר לא נעשה בו שום עבירה לעשותו עולה תמימה יעלה ויבוא ויראה להשתחוות לשם בהר הקודש בירושלים אל הבית הגדול והקדוש שנקרא שם השם שם שם השם צבאות יושב הקירובים, הוא המקום הנבחר לעבודת בורא עולם, הוא המקום אשר אליו פונים ואליו מכוונים כל העומדים וכל המתפללים. כמו שביארנו למעלה, הוא המקום אשר אליו מתוודים כל החסידים וכל העובדים. ושם יראה, שם יראה, שם כבוד השכינה וכבוד התורה וסנהדרין גדולה בלשכת הגזית וכבוד העבודת הכהנים בעבודתם ובשירם ובזמרם וישראל במעמדם. יראה בעיניו הניסים והנפלאות הנעשים שם תמיד והגאון רבנו חננאל ז"ל הזכיר מהם בפירוש התורה אשר חיבר וזה לשונו אמרו חכמים זכרונם לברכה שכלי חרס אינו נשבר אלא במקום קדוש כמו כיבוס בגד והיו בו שברי כלי חרס ונבלעים במקומם וזה אחד מ-11 ניסים שהיו בבית המקדש ושנינו 10 מהם במשנה באבות, ואלוהים לא הפיל האישה מריח בשר הקודש, לא נמצא בזבוב בית המטבחיים, לא נצחה אש את הרוח, לא נצחה רוח את העשן של עצי המערכה וכו'. עומדים צפופים, משתחווים רווחים, כן במזבח הייתה אש יוקדת בו, וציפוי הנחושת לא ניתח ממנו, והעצב לא נשרף. כן נר מערבי הנותן בו חצי לוג שמן כמידת שער נרות והיו כולם מדליקים ממנו בין הארבעים כן היה תולעת שני מלבין ביום הכיפורים סער המשתלח לה מגיע חצי ערד שנעשה איברים והקולות היו נשמעים ביריחו עד כאן לשון רבנו חננאל זאת אומרת כך הרב אמנם מדבר בזמן שבית המקדש קיים היום בעוונות הרבים אנחנו נמצאים בתוך ימי בין המצרים זמן החורבן שם הפסוק כל רודפיה הישיגוה בין המצרים שהם 21 יום כמו שכתוב הקדוש ברוך הוא אומר לירמיה הנביא מה אתה רואה ירמיהו? בא אומר סיר נפוח אני רואה ופניו מפני צפונה ואומר השם אליי יטבת לראות מה כתוב שמה מצפון תיפתח הרע עוד פעם מה אתה רואה ירמיהו? ואמר מקל שקד אני רואה ואומר השם אליי יטבת לראות כי שוקד אני על דברי לעשותו מה זה היה על חורבן? מקל שקד, אומרים חזל, למה שקד דווקא? שהשקד הזה מבאר להביא פירות יותר מכל העיינות. 21 יום הוא מביא פירות. וזה בדיוק 21 יום של ימי בין המצרים. מזמן של 17 בתמוז, שאתמול זה היה צום דחוי למעשה, זה היה בשבת, ושם הראו באותו יום 5 דברים, נשתברו הלוחות, שרף אפוסטום עושה את התורה, הוא עמד צלם בהיכל, חן על זה הדרך, כל הדברים הנוראים הללו. 21 יום עד לחורבן הנורא והיום. וזה כל רודפי הישיגוה בין המצרים. אז זה ימים של חשבון נפש. אנחנו לא יודעים מה איבדנו. בן אדם לא יודע להבין מה זה בית מקדש. מי מבין מה זה בית מקדש? תראו לעצמכם אחד שכשאימא שלו הייתה בהיריון, והיא ילדה אותו בלידה היא נפטרה. הוא יכול להתגעגע לאמא שלו? לא, הוא לא ראה אותה אף פעם. שהתגעגע למי שצריך להכיר אותו. הוא לא הכיר אותה. הוא לא ידע מה מעלותיה של אמו, מה זה חיבוק של אמא, מה זה ליטוף של אמא, מה זה נחמה שאמא מנחמת, כי איש אשר אמו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם. הוא לא יודע, מסכן, הוא גדל יתום, הוא אומלל, הוא חסר. אז הוא לא יודע גם מה זה להתגעגע לאמא שלו, כי אף פעם לא הכיר אותה. אנחנו גם לא יודעים מה זה התגעגע לבית מקדש, כי אף פעם לא ראינו אותו, בעוונות הרבים, לא ראינו מה זה האות וההדר, לא ראינו את הסגולות הגדולות של בית המקדש, מה זה קיבול תפילות, איזה ישועות, איזה שפע היה בעולם כשהיה בית מקדש, שפע אין סופי,
הגמרא אומרת שכל חיטה, כל גרגיר חיטה היה בגודל של כליות של שור הגדול. חיטה אחת, היית עושה ממנה, עיסה לעשות 20 לחמים, גרגיר חיטה. ענבים, ענב אחד אדם היה לוקח, גמרא עושה מסכת כתובות, אדם אדם לוקח ענב אחד, שם בו ברז, שנה שלמה שותה ממנו יין. אתם מבינים על איזה שפע מדובר. הכל היה בשפע, אין דברים כאלה. לא מחלות ולא בעיות, שום דבר לא. הכוח של בית המקדש, ההר הטוב הזה והלבנון, למה נקרא שמו לבנון? שהיה מלבין עוונותיהם של ישראל. הקורבנות היו מחפרים, והיו עוצרים את כל הצרות. הלנו אתה עם לאים לצרנו, כך שואל המלאך את יהושע, מה זה לנו? תורה ציווה לנו. למה באת? בגלל ביטול תורה שביטלנו, או בגלל שביטלנו קורבן תמיד של בן הארבעים? אם לצרנו, צרנו, רואים את התוספות, זה הקורבן שבא כנגד המשחיתים ומרחי החבלה וכל הצרות. אז מישהו מבין מה זה כוח של בית מקדש? אנחנו מבין מה איבדנו? תראו בהלכה כתוב, כשמברכים ברכת המזון, שלא יסכין על השולחן. למה? שמה, כשיגיע לבוני ירושלים, שלא יתקור את עצמו, יתאבד. אני אומר לכם, תשיבו סכינים, אין סיכוי שאף אחד יתאבד. מישהו מבין מה זה בית מקדש, יתאבד. ירושלים, שהוא ידע מה הוא אומר בכלל, בוני ירושלים. בוני ירושלים, בוני תל אביב, מעניין את הסבתא שלו, מה הוא מבין בבית מקדש? רק היום כל כך התרחקנו, שאנחנו אפילו לא מבינים מה איבדנו, אז מה? אז יש עוד טעמים על פי סוד, שבכלל לא עושים שהסכין השולחן משעת ברכת המזון, כי שולחן סומן מזבח, והסכין זה מקצר ימיו של אדם, מזבח ימריך ימיו, אוקיי, לא יהיה בדין שיבוא הקורת על המעריך, טוב. אבל צריכים לדעת, אנחנו לא מבינים מה זה חורבן. אם היינו מבינים, היינו בוכים בלי הפסקה. היום שרואים מישהו בוכה בתשעה באב או בתיקון חצות, חושדים אותו במשוגע. מה הוא בוכה? אולי חזר לו המשכנתה. לא מבינים מה יש לו. אם היינו מבינים מה זה בית המקדש, היינו בוכים בלי הפסקה. צדיקים גדולים היו בוכים. דורות קודמים היו בוכים בתשעה באב, כמו מת מי שמתו מוטל לפניו בר מינן. היום, אחד מהם לפעולה נמצא שמוריד את הדמעה. לא מבינים את הערך של זה. כשאדם ילמד על זה, יבין מה הערך של זה, מה המעלה של בית המקדש, מה זה שכינתא בגלותא, כמה בצרות אנחנו בגלל זה. אז היה מבין על מה להתפלל, על מה לבכות. אבל זה חסר מאיתנו, לצערנו, בעוונות הרבים. אז זה באמת אומר הרב, אם אדם היה מגיע לבית המקדש, היה מביא קורבן, אתם יודעים, חז"ל אומרים, שהקדוש ברוך הוא אומר, שהאנשים, הנשים והטף, זה שצריך לבוא לירושלים, אנשים, נשים והטף. שואלת הגמרא, בשביל מה צריך להביא את הטף? ליתן שכר לנביאיהם. ככה הגמרא אומרת, לתת שכר לאלה שהביאו אותם. שואלים בספרים, איזה שכר מביאים, מביאים, איזה שכר מקבלים מההורים שהילדים שלהם הקטנים הגיעו? מה השכר? תשמעו איזה שכר. אדם שהיה מגיע לירושלים ורואה את התכונה הזו בשטח, רבותיי, בבית המקדש היו מגיעים מיליונים, מיליונים של יהודים, מיליוני יהודים. לראות את התפילות, לראות את הקורבנות, כהנים בעבודתם, לוי בדוכנם ישראל במעמדם, לשמוע את השירה של הלוויים. לשמוע ביום כיפור את כל עם ישראל צועקים ברוך שהם כבוד מלכותו לעולם ועד. אתה מקבל צמרמורת בגוף שלך מהשערה העליונה עד הציפורן למטה. אי אפשר לתאר את זה. אתם שמעתם פעם, אני שמעתי פעם, שהייתי, אומר לכם לפני 40 שנה, 35 שנה, היה בהיכל יד אליהו, היום כבר קוראים לו זה נוקיה, כל יום יש לו שם אחר, אני לא יודע, זה חולק, אני רואה, עושים לו כל פעם שינוי שם. אבל זה שמה, היה עצרת התעוררות עם מרן הרב עובדיה עליו שלום. היה 10,000 איש שמה, בהיכל הספורט. אתה שמעת מה זה שמה ישראל של 10,000, כל השרות שלך עמדו. זה לא 10,000 בירושלים, זה לא 20,000, זה לא 100,000. זה לא 500,000, רבותיי, זה מיליונים. מיליונים של יהודים שאתה שומע אותם ואתה רואה את העבודה של הלוויים ואתה יכול לראות את עמוד האשן שעולה ורוח לא מזיזה את עמוד האשן, כמו מקל מתאמר ועולה. שום רוח לא מזיזה אותו, עולה ישר. לא זז. אתה רואה שהאש לא מנצחת את השעה המערכה. את הרוח לא מנצחת את השעה המערכה. כל כך רוח חזקה בירושלים. השעה המערכה דולקים פעילי פלאות. אין זבוב בבית המטבחיים, אתם יודעים כמה קורבנות? זבוב אחד לא נראה שם מעולם.
לראות את הניסים האלה בעיניים ולראות את הקדושה הזאת. אדם שמגיע לשם, ילד שמגיע לשם, אז זה לא ימוש מהעיניים שלו בחיים שלו. זה השכר הגדול שההורים שיקבלו, שיראו את שהבן שלהם יגדל בתורה ויראת שמיים ברמה כזאת שזה לא זז מהעיניים שלו. זה לא יכול לצאת לו החריטה הזאת במוח מהתמונה הזאת שהוא ראה. זה האדם צריך לדעת, אנחנו לא מבינים מה איבדנו. פעם אחת אדם ייכנס לבית מקדש, יהפך למישהו אחר. הרי ידוע, הסיפור עם יוסף משיטה. בזמן שבאו הרומאים לבית המקדש והחריבו אותו, לפני שהם החריבו אותו, אז הם רצו לקחת שם כלים מבית המקדש. שיכנסו ויקחו, לא מפחדים להיכנס לבית מקדש. יודעים שאם ייכנסו שימותו שם, מפחדים שיקרה להם משהו. אז מה הם עושים? מה הם עושים? בקשים מהיהודים שמישהו ייכנס. שום יהודי לא מוכן, איזה יהודי ייכנס? היהודי אחד רק ופוחז, היה עבריין. קראו לו יוסף משיטה. מה? אני נכנס. או, כנס. אם תיכנס, מה שתוציא ראשון יהיה שלך. איזה חוצפה. גוי לא נכנס והוא נכנס. נכנס פנימה, לא פחות ולא יותר. הוציא את מנורת הזהב של בית המקדש. שווה מיליונים. איך שהוציא אותה, אמרו לו, הגזמת, את זה לקחת? זה לא בשבילך, זה בשביל אנשים גדולים. אין נאה אידיוט להשתמש בדבר כזה, אדם פשוט. אתה תיקח משהו אחר, את זה תשאיר לנו, תיקח משהו אחר. אמר להם, חלמתם חלומות בלילה. אני נכנסתי פעם אחת. יותר לא נכנס. אמרו לו, מה ההבדל? פעם אחת, פעמיים. מה, יש איזה הבדל? אמר להם, אוי לי שהכעסתי את בוראי פעם אחת. ואיך הכעיסנו בשנית? עוד פעם מה יכעיס אותו? לא נכנס. התחילו לשכנע אותו בכל מיני שכנועים, אם תיכנס, נעשה אותך גם תקבל את מה שתוציא, וגם נעשה אותך ראש העיר ותקבל למכס. לא נכנס. אחרי שלא הועילו טובות, התחילו בהפחדות. נעשה לך כך, נעשה לך כך, נכניס לך בתוך חבית ומלא המסמרים ונגלגל אותך מראש העיר. אמר, תעשו מה שאתם רוצים. בסוף חתכו את גופו. והיה צועק. אוי לי, בשעה שחותכים את הגוף שלו, אוי לי שיחסתי את בורי האח הכיסנו בשנית. וכך יצא נשמתו. ויצא בת קול ואמרה, רבי יוסף משיטה, מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. לפני זה היה יוסף משיטה עבריין, היה רבי. בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. בחר רבי ואמר, לא דיין לבעלי תשובה שמקבלים אותם בתשובה, אלא עוד שקוראים להם רבי. וואה. קוראים לו רבי יוסף משיטה. איזה רבי? זה לפני דקה היה קול לו רבי. איך נהיה רבי? רבי. חזק וברוך. תראה מה זה. כולם שואלים, מה קרה לאותו יוסף משיטה? ייתכן, דקה לפני זה הוא נכנס ומוציא, אחרי זה פתאום הוא נהיה צדיק יסוד העולם, והוא מגיע למדרגה של רבי עקיבא, לא פחות ולא יותר, הוא מוכן למות הקדוש השם. אלה, מה נהיה ממך? מה, אתה השתגעת? לפני דקה עבריין, פתאום נהיה גדול הדור. מת על קדוש השם, ואתה זה מטורף. מה קרה לאיש הזה? תשובה. מספיק פעם אחת ליהודי להיכנס לבית המקדש, להרגיש את הערה של בית המקדש ולהכיר את הקדוש ברוך הוא. הוא היה פעם אחת בפנים, להרגיש את היראה, הוא יכול כבר למות על קידוש השם. אי אפשר להבין מה זה בית מקדש. אתם יודעים, ירמיה הנביא. ירמיה הנביא, המדרש מספר, השם הרי לא רצה להחריב את בית המקדש, וירמיה כביכול לא נתן לו. אז הקדוש ברוך הוא שלח אותו לאיזה שליחות, ובינתיים שהוא הלך, נשרף הבית. ואז הוא חזר. כשהוא ראה מה שקרה, הוא עמד ובכה בלי הפסקה. הוא עשה נחל של דמעות, בוכה ובוכה, יום ולילה, בוכה ובוכה. הגיע שם איזה גוי מלומד, פילוסוף גדול. הוא תגיד לי, מה אתה בוכה, בוכה על בית שנשרף? איזה שרף בית? תקל עליו ירמיה הנביא ואמר לו, אתה אומר לי שאני בוכה על בית? אתה לא מבין כלום מהחיים שלך. אמרו לו, אני לא מבין, אני פילוסוף. לא, אתה פילוסוף? טוב. דבר איתי איזה חוכמה. אמרו לו, למה אתה מבין בחוכמות? תדבר. דיבר איתו, או ירמיה מדבר איתו, מראה לו שלא יודע כלום. אמר לו עוד חוכמה, מראה לו שלא יודע כלום. דבר, ירמיה מדבר, זה כמעט מת. לא, בוא נע. מאיפה החוכמה הזאת? אמר לו, כל מה שאתה שומע, אתה עוד לא שומעת ממני כלום, אתה לא יודע כלום מה החוכמה שלי. אפילו לא שמעת על פרומים ממה שאני יודע. וכל זה היה מהכוח של הבית הזה. אמר לו, ככה? אז תפקה! הוא אומר לו, תפקה! כזה בית? כזה שפע היה מוריד לכם? אין אדם לא מבין, אין לנו השגה מה זה בית מקדש.
אנחנו רואים את בית המקדש כאיזה בית מטבחיים גדול, שעושים שם קורבנות. לא, לא, ידידי. זה מקום השראת שכינה שאי אפשר לתאר ולשאר. ואדם צריך להתגעגע לזה, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. צריך להתפלל על זה. כי מדומני שכותב את זה הפן יועץ, רבי אליעזר פאפו עליו ושלום. שהוא כותב שאחד הבעיות שבית מקדש לא נבנה, זה בגלל שאנשים לא עונים אמן. ברוך אתה, השם המחזיק שכינתו לציון. כולם ישר אומרים מודים, שוחרים לענות את האמן שלו. הלו, אמן, מודים אנחנו לך. מודים ישר מזנק, מוריד את הראש. אמן, עכשיו מודים אנחנו לך. למה לא ענית האמן על מחזיק שכינתו לציון? חסר. ירושלים דורשן לה מכלל דבעיה דרישה. צריך לדרוש את ירושלים. צריך להתבלל על זה. צריך לבכות על זה. אבל זה החורבן שלנו. החורבן של ירושלים זה החורבן הפרטי של כל יהודי ויהודי. זה לא שנחרב איזה בית. זה לא. הרי כתוב שבעשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כשיש מקדש, השכינה בתוכנו. אין מקדש, גם בתוכנו חסר. אנחנו לא מבינים מה זה גודל של אמונה אמיתית כשיש בית מקדש. מה זה ביטחון בשם? מה זה יראת שמיים? מה זה קדושה אופפת? אתם יודעים, לפעמים אדם מרגיש רגעים של קדושה, הוא מתעלה כל כך, הוא נאבד. ביום כיפור יש רגעים, לכל יהודי יש, אין לך אדם שאין לו שעה. פתאום יש לו רגע, וואו, תאר לך, זה אפילו לא פרומיל למה שהיית מרגיש שהיה בית מקדש. אנחנו לא מתארים את זה, אדם היה, לפעמים רגעים שאתה הולך בירושלים. לא יודע, יש איזה סליחות, יש איזה מעמד. יש אווירה כזאת, אחרי חצות לילה כזאת, שאתה לא מבין איך לאכול את זה. רבותיי, זה אפילו לא פרומיל למה שהיה אז. אין לנו מושג מה זה ירושלים של מעלה. אז אדם צריך, זה מה שאומר הרב, אם אדם היה באמת מגיע לירושלים והיה רואה את זה, איי, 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 איזה, מה זה נדבר רוחו אותו לעבוד את השם? היה כל כולו נעלם, כל כולו היה מתבטל למציאות השם, למציאות הקדושה. אבל הדברים האלה לצערנו היום חסרים, היום מה שאנחנו רואים יותר זה גשמיות. מה זה יותר? 99.9 מה שאתה רואה ברחוב זה גשמיות. איפה רואים קדושה, איפה רואים טהרה, איפה? צריך לראות איזה בית המדרש, וכולי ואולי, איזה בית כנסת זה, אנשים יראי שמיים, לא יראי שמיים, פטפטים בתפילה, לא פטפטים בתפילה, מביאים ערק באמצע התפילה, חיים, מוישל, חיים, דוד, אני יודע מה ירחם השם, שואלים ילכו בו. לא חלילה שאני בא לקטרג, אני אומר, היום אתה צריך לחפש את המקום הזה שאתה תרגיש, וואלה, התפילה של יראי שמיים, באמת, תפילה אמיתית, לא מדברים, לא מבלים את המוח, לא עושים ליצנות בבית הכנסת. אי אפשר לתאר מה אנחנו חסרים. מה אנחנו חסרים. ויחנו בחסרות. אנחנו חונים בחיסרון הזה. תקועים שם. אז האדם צריך לדעת שכשיהיה בית מקדש ואנחנו נראה את זה, רק אז אנחנו נבין למה, נגיד חבל לא בכינו. לא הבנו על מה לפקוד, לא הבנו מה זה הדבר הזה. אז זה באמת, רבותיי, עכשיו בימים האלה יש מצב מעלה שאדם יגיד תיקון חצות אחרי חצות יום. תגיד את זה, זה סך הכל 3 שבועות. אתה לא זוכר להגיד כל השנה, אתה יושן מוקדם, אין בלילה. לפחות בימים הללו תגלה את הבכי שלך לפני השם יתברך, שאתה באמת דורש את ציון. סיסו את ירושלים גילו בה, סיסו איתה המסוס, כל המתאבלים עליה. כל המתאבל על ירושלים זוכה ויורה בשמחתה. לא מתאבל, לא יהיה בשמחתה חלילה. צריך להתאבל. להרגיש את הצער. אז עכשיו עושים חשבונות, כן נעשה, לא נעשה. הלו, לא יכן ישמע, לא ישמע מוזיקה 3 שבועות. לא כדאי הוא בית אלוקנו שתשתום את הפשת האוזניים שלך ולא תשמע לא כל שרים ולא כל שרות. אתה עכשיו תשמע לי מוזיקה, תהנה. תתאבל עם ירושלים. יש לזה שלבים. 3 השבועות, אז יש לנו את העניין שלא שומעים מוזיקה. אמנם ספרדים כן מתחתנים, אשכנזים לא מתחתנים. כל אחד זה מנהגיו. מראש חודש אב כבר משנה עשר מעטים בשמחה, כבר לא אוכלים בשר. מי שאוכל בשר בימים הללו, חס ושלום, נאמר עליו, דברים לא טובים. פורץ גדר, רחם השם, דברים לא טובים. מה אתה אוכל בשר? לא, אני לא יכול בלי בשר. מה זה אני לא יכול? יש דינים, יש הלכות, תשמור. שיהיה לך צער קצת על חורבן הבית. זה דברים שיהודי צריך לדעת. אני תופס אותם עם השיניים שלי, לא יתהפך העולם, ואני לא זז. מה זה? שמע מוזיקה עכשיו. מה, אתה לא משתתף בצער השכינה? זה נורא ואיום. מי שזוכה להצטער בצער השכינה, מלבד זה, גם כתוב, שמי שבוכה בתשעה באב, בדמעות שליש, באמת בוכה ומצטער על חורבן ירושלים, זה גורם שלא יראה מיתת בניו וחייו. אתם יודעים מה זה? זה דברים, פילי פלאות. אתה בכית את המקדש, אם לא תן לך לבכות על הילדים שלך. אדם צריך לדעת, דברים לא נאבדים. אתה עושה למען השם, כשאתה יכולים לשחרר לאף אחד. בכית פה, לא תבכה שם. אז זה דברים ש...
צריכים להיות לנו בתוך העצמות ולחיות אותם ולהבין שירושלים, חורבן בית המקדש זה לא איזה משהו מיסטי. כמה, 2,000 שנה, תרציני, נבחיית. 2,000 שנה, מי זוכר? מה זה מי זוכר? צריך לזכור את ירושלים, אחד אחד ה-13 זכירות שיש לנו כל יום, הוא זכירה את ירושלים. זה אחד הזכירות שאתה חייב לזכור אותו בכל יום. על מה לזכור? שהיה ירושלים. לזכור שהיה, ובעוונות היא חרבה, אבל אני צריך להתפלל שהיא תחזור. על מה לזכור? אני זוכר, אני זוכר. תודה רבה שאתה זוכר, מה אתה עושה עם זה? שום דבר, קשקוש. אני זוכר ואני מבין שהיא חרבה בעוונותיי שלי, ואני אתקן את השנאת חינם שביני לבין חבריי, ויבנה הבית. בגללי נחרב הבית. כל אחד צריך להגיד בשלי הסער הגדול הזה. לא לשבת בחיבוק ידיים, מה אני קשור לזה? מה אתה רוצה ממני? מה, אני חרבתי את ירושלים? כן! אתה, אני, אנחנו. כי כל דור שלא נבנה בימיו, כי הוא נחרב בימיו. אז עכשיו אנחנו מחריבים בית המקדש בהר מינה בידיים שלנו. אז בידינו לתקן. היה אלכסנדר מוקדון. לא, לא אלכסנדר מוקדון, זה היה... איך קראו לו למלך של צרפת? נפוליאון. אז הוא נפוליאון, ראה שיהודים בוכים, חלונות סגורים, חושך, כולם בוכים. מה קרה ליהודים? אמרו לו, זה תשעה באב. אמר להם, מה זה תשעה באב? אמר להם, נחרב בית המקדש. נחרב בית המקדש? לא שמעתי. מתי זה היה? עכשיו זה היה בחדשות. לא, זה היה מזמן. היה יותר מאלף שנה. אלף שנה והם עוד בוכים. תאמין לי, היהודים האלה. אני אומר לכם, אמר לעם שלו, האיש חכם. אני אומר לכם, עם שמסוגל לבכות אחרי 1,000 שנה לבית המקדש שלו, אני בטוח ב-100% שיבנה להם בית המקדש. אני לא צריך את נפוליאון שיגיד את זה. נפוליאון בונפרטה, שישאר שם. הוא לא מעניין אותי. אבל תראו, הבנה של גוי. זאת אומרת, אם אתה מסוגל לחיות את העבר שלך, ולהכיר מי אתה, ולהכיר למה אני שייך, אני שייך לירושלים של מעלה. נכון שעכשיו היא לא נמצאת, היא כן נמצאת. לא אבוא בירושלים של מעלה, עד שאבוא בירושלים של מטה. כך גמרא מביא הפסוק. כן? אז ממילא היא קיימת. הוא מחכה רק לרדת אלינו. ממש בסטנדביי. רק תחזרו בתשובה. אם תבעיון, בעיו. תבקשו! כך גמרא בסנהדרין. לכן אדם צריך להתפלל. אדם צריך לרצות. צריך להשתוקק. אז זה, כן? ככה אמר אלכסנדר, ככה אמר אותו בו נפוליאון. וזה היה גם סיפור פעם עם... לא יודע אם זה היה איתו, גם כן הוא בא בפסח, הוא שמע את היהודים שאומרים, עבדים היינו לפרעה במצרים, הוא אמר, מה זה, מה הם אומרים? אמרו לו, זה פסח. מה זה, מה הם אומרים, שהם היו עבדים? אמר, אני לא מאמין לדבר כזה, אמר, כל עם שהוא נאור, הוא רוצה לעשות שוויצים ועוונטות, אז הוא מחפש להסתיר את עברו. מה, אני אגיד שהייתי עבד? מה פתאום, זה לא היה אף פעם, נראה לך, זה סתם שטויות, לא היינו עבדים בחיים שלנו. עם ישראל, עבדים היינו, הם שרים, מה אתה שם? העם כזה, שמסוגל להגיד לעבדים היינו, והם מאמינים באלוקים שלהם, בטוח שיגאל אותם גאולת עולם. אני לא צריך את הסיפורים האלה, אבל תראו, גוי מבין, רואה, בואי, העם לא מתבייש במשהו. היינו עבדים, נכון, במצרים, ואנחנו באים להודות לשם שהוא גאל אותם. זאת אומרת, יהודי אסור לו לשכוח שום דבר, לא את העבר, לא את ההווה, ולא את העתיד. לא את העבר, תזכור מי אתה. מאין באת? לא את ההווה, מה עכשיו? אני בתוך חורבן, ולא את העתיד. עתידים להיגאל ועתידים להרתיד לבנות בית המקדש. מה התפקיד שלי? לזכור את העבר, איזה עבר מפואר. לראות את ההווה, לרחם השם איפה אני נמצא. לראות את העתיד, תראה לה אני יכול להגיע. אז מה עושים? נרים עיניים, מתפללים. אי אפשר לישון בעמידה ולהגיד, טוב, זה היה פעם. גאולה, כן, יהיה פעם. שכאלה מאמינים שיבוא גואל, הוא יבוא. הוא יודע, עוד 3,000, לא יודע מתי, הוא יבוא פעם. הוא לא מאמין. עכשיו, צריך להאמין באמונה שלמה שכל רגע המשיח צריך לבוא. הבסלי עליו השלום ידוע, שהיה לו מתחת למיטה שלו, היה לו חליפה מיוחדת, חדשה, ששמר אותה בשביל שיבוא המשיח. אמרו לו, למה הרב שם את זה מתחת למיטה? שים בארון. אמר, לא, אין זמן, שיבוא המשיח, עד מפה עד הארון אני אלך, זה הרבה זמן. צריך מהר להתלבש, להספיק לתפוס את המשיח בזמן. עד כדי כך, חי וחדור אמונה בביאת גואל. ככה צריך להיות יהודי. צריכים להיות חדורי אמונה שכל הכל יכולה לבנות בית המקדש. אני מוכן לזה. אנחנו רואים לזה. אני שומר על עצמי באמת, כמו שצריך. אני משתדל לעשות למען ירושלים. ובוא השם ישאל אותי, מה עשית למען ירושלים? מה עשית למען בניית בית המקדש? למען שכינת בגלות, אלא הוציאו אותה מאפר. שכינת באפרה. מה עשית בשביל זה?
מה? מה נענה? מה נוכל להגיד? דאגת לעוד יהודי להכיר את השם? שיבוא לשיעור תורה, שישמע. דאגת עוד יהודי לתת לו איזה ספר, איזה חוברת, איזה, לקרוא לו לסעודת שבת, לראות מה זה קידוש. מה עשית למעני? באמת ניסית? או שאני ואפסי עוד, אני הייתי בסדר, זה אתה, מה עם האחרים? היה אכפת לך להפיץ את האור של התורה, את האור של השם יתברך, את האור של המצוות גם לאחרים, שידעו מה זה טהרת משפחה. חם השם, אנשים חיים, יהודים חיים עם נשים, נידות. אתם מבינים מה זה הדבר הזה? זה פחד למי? ומזה אומר הזוהר הקדוש, יוצאים, אתה רואה ילד מסכן, רוצח, שודד, אתה מאשים אותו. אומר הזוהר, הוא לא השם. אומר הזוהר, אילן בני נידה, דעניין חצופין דעלמה. הוא בן נידה, הוא יוצא הכי חצוף. הוא מסכן, הוא לא השם. הוא נושא את חיית ההורים שלו. מה שהם עשו, יצא בנידה, הוא נהיה פרא אדם. ההורים האלה מסכנים, ילדים מביאים לעולם, איזה ילדים, השם ירחם ישמור את זה. אתה רואה מה שנעשה ברחובות? איזה עזות, איזה זה, מה אתה חושב, זה מסתם? מאיפה זה בא? בני נידה זה ירחם השם. חוץ מהקרת שההורים עוברים וכל הצרות האלה. למה? כי אתה לא לימדת אותם. כי אני לא לימדתי אותם. כי אנחנו לא מסרנו נפש מספיק כדי ללמד את האחים שלנו, הטועים, להכיר מה זה תורה. יהודי מחלל שבת, אתה יודע מה זה חילול שבת? יש לנו מושג. למה היית צריך לכאוב בזה? חפץ חיים פעם ראשונה שראה יהודי מחלל שבת, התעלף. התעלף. מה? אחר כך עוד פעם אחת הוא ראה מחלל שבת, הוא לא התעלף, אחרי זה התעלף. שאלו, למה? מה קרה? אמר, שראיתי שלא התעלפתי, הבנתי שהתרגלתי, אז התעלפתי מזה. איך לא התעלפתי? ההרגל הזה שאנחנו, כן, הוא חלל שבת, כן, הוא לא דתי. מה זה לא דתי? זה אח שלך, הוא מחלל שבת, הוא מסכן. זה אחותך עם חללת שבת, הם מסכנים. הם לא יודעים מה זה טהרת משפחה, הם לא יודעים מה זה תפילין. יהודי הולך קם בבוקר, קרקפת דלה מנח תפילין. מה זה? זה רבותיי, זה שניית שכנוע. אם היית יודע שעכשיו היו עושים איזה... עכשיו יש ככה אנשים, יש טרנדים, כל מיני טרנדים לעשות כסף. אז יש טרנד של... יש עכשיו חיילה הרבה עוברים בוולט. זה עושה כסף, אתה עם האופנוע, חביבי יכול לעשות הרבה כסף, תעשה עוד משלוח ועוד משלוח. ויש טרנד של מה נותנים לך להיות איש מחירות. אז כמה שאתה מקדם מחירות יותר ויותר, אז אתה מרוויח כסף, יש לך בונוסים. אז הוא דופק בדלת, הוא נכנס. עכשיו בא לך טכנאי למקרר, מנסה למכור לך מים מיוחדים, מים ממעיין השילוח. מביא לך, אני יודע מה, כל מיני דברים, סגולות, תשים במקרר, יצא לך משם נער הפרסמון. מלבינים לך את המוח, מוכרים לך טוטים ועגבניות רקובים, ואנשים קונים. ותעשה ביטוח ל-50,000, בזמן שהמקרר שלך עולה 5,000. והכל, עיקר, תקנה, תקנה. והוא משתדל למכור לך. למה הוא כל כך משתדל? יש לו מזה רווח. אני שואל שאלה. אם אנחנו היינו מבינים שכל יהודי שאנחנו מביאים, יש לך בונוס של 100,000 שקל. היית לוקח אנשים לבוא לשיעורים? היית מביא לפה אוטובוס. היית לוקח מלא אוטובוסים, למה? אתה משוגע, זה בא לכסף, בוא נה, אני בקצב הזה קונה דירה תוך שבועיים. אז היית עושה את זה. אז אם היינו מבינים את התורה, מכניסים אותה למוח שלנו כמו כסף, אם תבקשנה ככסף לך, מדמונים תחפשנה, אז תביא נראית השם, אז היינו מגיעים למשהו. אבל הבעיה שלנו מתחילה בזה שאנחנו, יבוא. אל תדאג, הוא יחזור בתשובה, הוא יחזור, אל תדאג. מילה יפה ומצוינת. אז אל תדאג, איך הוא יחזור בתשובה? אולי אתה השליח שלו מן השמיים להביא אותו פעם אחת לשיעור תורה וממך הוא יבין ויכיר, יכירו וידעו כל יושבי תבל, הוא יכיר מה זה תורה וממך הוא יחזור בתשובה. תראו לעצמכם רבותיי מה הזכויות של אותו אדם שיחזיר את הרב אורי זוהר בתשובה, או כל אחד כזה או אחר, לא משנה. חזר בתשובה, כמה זכויות על כל אחד, כל שמירת שבת, כל ילד שהולך לתלמוד תורה, אשתו, בניו, בני ביתו, דורותיו ודורות דורותיו, כמה הזכויות האלה. אז לשבת בחיבוק ידיים ולהגיד כאילו אני לא רואה כלום, זה חסר בבן אדם לחברו, זה חסר בקטע של הערבות ההדדית שלנו, שקיבלנו הערבות אחד על השני במעמד הר סיני, חתמנו ערבות, אני אערב לך שאתה תשמור תורה ומצוות. אז זה דברים שבאמת אם אנחנו היינו חיים אותם, אז הכל היה נראה אחרת. אבל הבעיה היא שאנחנו משתפים בחיי היום יום, וזה ככה, זה בן אדם, זה בסדר, אני מבין את זה. אבל בשביל זה אנחנו באים לשיעור לצאת מהסבך הזה של ההרגל שהוא שובר אותנו ומרסק אותנו והופך אותנו לאנשים מחוספסים ווואלה אני רואה רק את עצמי ואין לי זמן, אני הולך לעבודה ואני חוזר הביתה מרוסק. מבין? מבין? אבל תראו גדולי עולם מה היו עושים עם הזמן שכמעט לא היה להם.
כמה הם היו מתרוצצים וכמה הם היו רצים. רב עובדיה עליו שלום, לא היה לו זמן לנשום, היה לומד ולומד עד השעות הכי קטנות שאתה מדמיין, לפעמים היה שוכח לישון. בן שלו בא אומר לו, אבא, מה, כבר קמת? שעה שש, הוא אומר, מה? שכחתי לישון. הוא שכח לישון. אתם מבינים? וזה האנשים האלה היו מתרוצצים בארץ, מפה ולשם, ולחזק ולחזק ולחזק, בלי הפסקה. להם היה זמן. אלה הם האנשים שהכי פחות זמן היה להם. והם מצאו את הזמן, למה הם הבינו את הערך של הדבר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. זה מה שהרב אומר, אם האדם היה מגיע לירושלים, הראו את כל העבודות, היה מתעורר כאל אש להבת של להבת אחר השם יתברך. וזה אנחנו איבדנו, בעבודות הרבים. לכן צריך להתפעל על זה, שנזכה באמת לבית מקדש. שנזכה לבית מקדש, שאנחנו נראה את שיבת ציון, היינו בשוב השם שיבת ציון היינו כחולמים. אז ימלא שחוק פינו ראשונה נעורינה. אז יאמרו בגויים, הגדיל אדוני לעשות עם אלה. הגויים יסתכלו עלינו, יגידו, תראה איזה גדול, מה עשה עליהם השם ליהודים, איזה, וואו, הגדיל לעשות איתם. הגדיל השם לעשות עמנו? אומר הגויים, אומרים, אם השם היה מגדיל לעשות עמנו כמו שעשה להם, היינו שמחים. שוב השם את שביתנו, איך? כאפיקים בנגב. מה זה אפיקים בנגב? אפיקים בנגב, אנשים חושבים, מה, יבנה בית מקדש? הלו, פתאום יבוא האדון אל ביתו. פתאום יבוא האדון אל ביתו. אתם יודעים מה זה? שיח הדעת. בום! בית מקדש. אתם יודעים מה שזה? כאפיקים בנגב? הנגב הוא יבש, צחיח. שיורד גשם, בשנייה אחת נהיה שם שיטפונות. פתאום נהיה, אתם יודעים, שיש סכנה לכאלה. אל תגשו יכולות שיטפונות היום בנגב. אתה מגיע למקום, אתם זוכרים מה היה אז השם ירחם איזה אסון. בשנייה אחת זה נהיה גאיות. אתה לא מאמין. מקום ריק, צחיח, יבש. שוצף כאילו זה נערות. כך יבוא בית המקדש. כמו שנגב אתה לא מאמין. יכול להיות פה מים. מים, אתה לא תאמין איזה כמויות. נערות ישצפו פה. כאפיקים בנגב, אפיקים. בנגב, ברגע מתמלאים, ככה בית המקדש יבוא. ברגע. ואז, מי שיתפוס אותו המשיח מוכן, תפוס אותו בית מקדש מוכן, השרבה שחרר כל. אבל מסכן אותו אחד, שיעמוד אינו מוכן. מסכן, בלי תפילין, בלי תורה, בלי זה, בלי זה. אחר השם ישמור ויציל. אז כמה אנחנו צריכים לדאוג, לא רק לעצמנו. לעצמנו ודאי, וגם לאחרים. לדעת להכיר לכל אחד ואחד את האמת שלו, את היהדות שבתוכו, את הניצוץ האלוקי שבתוכו. לא הגוף הזה בלבד. זה הולך, בעולם הזה לא נשאר ממנו כלום. לדעת מה יש מאחורי הגוף הזה. הנשמה הגדולה הזאת, לבד הנשמה התורה, שהיא עתידה לתן דין וחשבון. ולכן זה דבר שזה חייב להיות בתוך המוח של הבן אדם מבוקר ועד ליל. כל הזמן לחשוב במציאות השם, כל הזמן לחשוב על בית המקדש, זכירת ירושלים, כן, כן, צריך להיבנות, לזכור שצריך לבוא, שיבוא מלך המשיח, שהמצדים, לזכור, לזכור, לחיות את זה. ולדעת, אני רוצה להיות מוכן לזה, ולא רוצה שיתפסו אותי לא מוכן, ואני צריך באמת להתחזק, ולעשות מה שאפשר יותר בבין אדם לחברו, בבין אדם למקור. מה שאני יכול, מה שאני לא יכול, פשוט להתאמץ ולדעת, מה שאתה חוטף עכשיו, זה יישאר לך. לא תיקח, הראשון שמפסיד זה אתה. אתה המפסיד הגדול. קח, תרים, תתכופף, יש אוצרות למטה, להתכופף ולהרים, להתכופף ולהרים. כל הבעיה מתחילה מזה שהאדם הוא עצלן, האדם הוא עצלן, או שהוא אדם מדומיין, הוא אומר, עזוב אותך, נו. בסדר. יש לי מספיק מצוות, אני מלא. הוא מביא לך גם ראיות מהגמרא, אפילו רקנים שבח מלאים מצוות כרימון. שנאמר, כפלח הרימון רקתך. למה אתה צריך להיות מהרקנים? תהיה מהמלאים, תהיה מהגדולים. למה אתה בעולם הזה באמת מסתפק בדברים קטנים? ממש לא. בעולם הזה אתה רוצה להיות מהמובילים, אתה רוצה להיות מהעשירים, אתה רוצה להיות מהבתים המפוארים, המכוניות המפוארות, במעמד העשירון העליון אתה רוצה להיות. למה? כי אתה מבין את הערך של מה? של גשמי. תבין הערך של רוחניות, תבין שהערך הגשמי הוא אפס ועין. הוא אפילו לא מתחיל, הוא לא עולה בשם בכלל כנגד הרוחניות שיש. לכן זה העבודה, עבודה. זה מה שהרב אומר. כשאדם יראה רוחניות, הוא ישאף לרוחניות. ככה אנחנו בנויים. תראו, יש לאדם איזה קטע שהוא לא מבין את זה, והוא בטוח שיש לו פיצול אישיות. זה כותב בעל נתניה. הוא מרגיש פיצול אישיות. הוא אומר, מה, אני לא יודע מי אני. נגיד לך את האמת? אם תגיד לי לנתח את עצמי ולהבחן את עצמי, אני לא יודע. מה זאת אומרת? הוא אומר, אני שומע בשיעור של הרב סיפורים על צדיקים, אני רוצה להיות צדיק.
שומע על רב שימא, רוצה להיות רב שימא, לא פחות ולא יותר. רוצה להיות רב שימא, רוצה להיות רחי, רוצה להיות בעל שם טוב. מצד שני, הוא אומר, אני אגיד לך את האמת, אני רואה עולם הזה, הוא רואה כל מיני, אני יודע, אנשים נלחמים וקראטיסטים וכל זה, וכל מיני אנשים שחקנים רוצים להיות גם כמוהם. אז תגיד לי מי אני, הוא משמי, אתה יכול לספר לי? אני, יש לי פיצול אישיות? אני בצד אחד רוצה להיות כזה, בצד אחד רוצה להיות כזה, מי אני? אתם יודעים מה התשובה? התשובה פשוטה. אתה מורכב משני חלקים ידידי. אל תתבלבל, יש לך גוף, יש לך נשמה. הנשמה סוחבת למעלה, גוף סוחב למטה. אתה תחליט את מי לקדם, את הגוף או את הנשמה. מי שיחליט לקדם את הנשמה שלו, הוא ילך וינסוק ויעלה מעלה מעלה. מי שיחליט לקדם את הגוף שלו, אוקיי, אז הוא יימשך למטה כמו הבהמה. לעולם הזה. הוא בכלל ישכח שיש לו נשמה. הוא שוכח אפילו איך קוראים לו. אני אמרתי בשיעור, אמרתי להם, תראו, בן אדם כשהוא מת, בא מלאך ושואל אותו איך קוראים לך. והוא לא יודע לענות. אדם לא זוכר איך קוראים לו. כך כתוב. כתוב שבשביל זה אדם יגיד בסוף התפילה חיים לרצון, לפני לרצון האחרון יאמר, פסוק שמתחיל באות הראשונה של שמו, וסיים באות האחרונה. נכון? מה זה שוכח את השם שלו? תגידו לי, מה? 80 שנה, 70 שנה קראו לו משה, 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 איך הוא שוכח? מה מדרוב? אך שבן אדם מת נדפק לו השכל? הפוך, שבן אדם מת, הוא רואה מה שחיים לא רואים. אז למה הוא שוכח את השם שלו? אמר אחד מגדולי האדמו"רים, איי, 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 בגלל שהאדם בחיים שלו שכח באמת איך קוראים לו. ומה זה שם? השם של האדם זה מרכז השפע שלו, הוא שכח את השם שלו, הוא שכח מי הוא, הוא שכח מה המטרה שלו בעולם הזה, הוא שכח למה הוא בא כאן. זה המכה של הבן אדם. אז את השם שלו הוא שכח, צריך להגיד פסוק כדי שיזכור את השם שלו, שידע מי הוא. הרפאים שוכחים מי אנחנו. מתי קראו לך שם, אח שלי? בברית המילה, ברגע הכי גדול שהפכת להיות יהודי, ואומר לך בדמי חיי, מצווה שניתנה במסירות נפש, ילד בן 8 ימים בא האבא והאימא, מוסרים אותו ביד מועל ועושה לו ניתוח בלי הרדמה, חותך, בבשר החי, איך אתם עושים את זה? וביום השמיני מול בשר עולתו, זה הוא אמר? הוא אמר והיו ציווה ויעמוד, אני לא מתערב. זה הרגע הכי גדול ברחייו של היהודי, שהוא פה ניתן לו השם, ברגעים האלה, כאן ניתן לו השם, לא לפני ולא אחרי, זה הזמן. מה זה? זה אתה. אתה זה יהודי מוסר נפש על קדושת השם, זה אתה. מה שהלך לבית העולם הוא, מה עשה בחיים שלו? הוא באמת זכר את מה שעשה היה בברית. הוא זכר מתי נתנו את השם. הוא זכר שהוא צריך למסור נפש. הוא זכר את המציאות שלו. מה זה יהודי? יהודי ייחודי. אני בן אדם ייחודי. אני לא כמו כולם. לא ככל הגויים בית ישראל. אני משהו אחר. אני לא ככל הגויים, ואנוכי נטעתיך סורק כולו זרע האמת. זה עם ישראל. גויים, זה בררה. אתה המרכז של העולם. אתה מטרת העולם. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל ישראל, שנאמר בראשית ברא אלוהים, בשביל ישראל שנקראו ראשית, שנאמר, קודש ישראל אדוני ראשית תבואתו. כל יכוליו ישם ורעה תבוא עליהם ליום אדוני. זאת אומרת, היהודי הוא מרכז הבריאה. ומי זה יהודי? זה לא יהודים, זה יהודי, זה אחד. אתה, כל אחד צריך להגיד בשבילי נברא העולם. אתה מטרת העולם, כן, אתה. זה גאווה שמותר לך להתגאות בה. כל הגלובוס הזה, כל הכוכבים והגלקסיות. יש כוכבים שרחוקים מהשמש מרחק של מיליוני שנות אור. ומתי זה טריליונים של טריליונים של טריליונים של טריליונים, ואני אמשיך להגיד ככה, של קילומטרים. איזה גודל. כל זה, כל הגלקסיות, הכל נברא בשבילך, כן, בן אדם. כל העולם כולו ניזון בשבילך, נינה בני וחיינה בני די לו, וכאן חרובים חרחת מערב שבת לערב שבת. כשאתה תזהה ותכיר את הגודל של המעלה שלך, אז אתה תתחיל להיות מישהו גדול. יוסף משיט את זלזל בעצמו. מי אני? אני נכנס לבית מקדש. כשהוא נכנס, הוא כבר העריך מי הוא. אני? אני? אני אכנס לבית מקדש? תגיד, אתם טומטם, שוגע, אתם מטורפים. תהרוג אותי, משוגע. מה? אני? תהרוג את הגוף. הוא עכשיו הבין שגוף זה כלום. תהרוג את הגוף. יש לי נשמה גדולה. הנשמה פתאום העירה בבית מקדש. הגיע לבית מקדש, פתאום הנשמה העירה והגוף הוא קטן. הוא פתאום הבין, בואי נה, מה זה גוף? ושזה נכנסתי לחלל שם שמיים? מה, אני משוגע? גוף, תהרוג אותו. הגוף הזה משך אותי למשהו רע. קח אותו. וכך הוא נקרא רבי יוסף משיטה. תראה לאן הוא עלה. אז מה האדם חושב? מה העולם הזה? מה יש כאן?
מה יש כאן בעולם הזה? עוד שטות ועוד הבל ועוד קשקוש ועוד בלבול. מה? אתה מבין מה זה ערך של בן אדם בעולם הבא? אתה יודע מה כבוד המוכן הצדיקים לעולם הבא? יש למישהו הבנה? חז"ל אומרים, יש מצווה לאדם לרוץ לראות מלכי אומות העולם. תרוץ, תראה אותם. למה? שכשיראה לעתיד לבוא, יוכל להבחין בין הכבוד שלהם לכבוד שיש לצדיקים לעתיד לבוא. שבוע שעבר היה פה ביידן. ג'ו ביידן. אתם יודעים מי זה הבן אדם הזה? כשאני הייתי ילד, הוא היה ג'ו ביידן. זה כבר בן 80 ו... תגידו לי, מה עכשיו בבית אבות? מישהו מסכם היה מסתכל עליו? זקן, בן 80. הוא מדבר עם מישהו, הוא נרדם. מסכן, מה, לוקחים אותו, משגעים אותו, פה, שם, שם, שם. אבל אתם יודעים איזה כבוד עושים לו? הנה, שיהיה בריא, הבן שלי, רבי שמואל, סיפר לי, יש איזה שוטר אחד שמגיע לשיעורים, שיהיה בריא, השרב, היה בא מי, הוא גר ליד רמת הגולן, היה בא מי שם עד לשיעור ביום חמישי באור יהודה. הוא אמר, איך אתה עושה את כל הדרך הזאת? אמר לי, מה, שישמע את הרב, אני מוכן לבוא מזימבבואה. והיה, אז הוא, שבוע שעבר, הוא מספר לבן שלי, רבי שמואל, הוא מספר לו, אומר לו, אני התרגשתי. אומר לו, מה התרגשת? אומר לו, אני ליוויתי את ביידן, ידוע איתי. אומר, אתה יודע איך התרגשתי לראות את הכבוד שעשו? אומר, אתה לא יכול לתאר מה זה. זה 500 מלווים, וזה קדילק מלפנים ומלאחור מהצדדים, כי מלאכה וצווה לך שמוכה בכל דרכיך. ואלה מפה ואלה משם, ואתה יודע, וצלפים מהגגות. מה אתה, איזה תכונה בשטח, אתה משתגע, אומר, זה משהו ש... חבר'ה, זה אפילו לא בדיחה, ליד מה שמעוטד לצדיקים לעתיד לבוא. תעריך את עצמך, בן אדם. תדע לך שאתה מסוגל ומעוטד לכל זה. או שתקבל, חס ושלום, יקבלו אותך בשמיים בבוז, בזלזול. הנה, הפושע והבוגד שבגד במלכו. שם ירחם ישמור ויציל, או שאו שערים ראשיכם ויבוא גוי צדיק שומר אמונים, או שאו שערים ראשיכם ויבוא גוי, יעצרו בגוי, אין צדיק, גוי, זה מה שאתה רוצה? מה? אם יש שנותן לו בהם 70 שנה, יומות 80 שנה, הוא רבה ממל ואוון, מה יש מהעולם הזה? מה מבקשים לך כבר? מה השם אלוהיך דורש ממך? כי אם נראה את השם אלוהיך, זהו, זה מה שמבקשים ממך, הכל מותר לך. אין משהו שהתורה אוסרת, הכל מותר, רק תעשה את זה בצורה נכונה. רוצה לעשות את הלש? תעשה על אש, ביום ראשון, למה ביום שבת? רוצה ללכת לים? תלך לים, לא לבחורות. יש כאלה הולכים לים של בחורות, לא לים. אם תוציא את הבחורות מהים, הוא לא הולך לים. למה הוא הולך? הוא הולך לשלוף את העיניים שלו. כמו וישר. לאן הלכת? לא לים. אני הולך לים. אנחנו הולכים לים, לשמש, לגלים, צחק קצת מטות, צשש בי, קצת יכול לבטיח. שבוע שבוע אנחנו מהישיבה. אתה יושב, נהנה מהמים. אני לא הולך ככה בר מינן וכאלה דברים שהשם יצילנו, רחם ישמור ויציל. מי אחריתה, מי ישורנו? הכל מותר. אתה רוצה אישה, תתחתן. אין משהו שהתורה אוסרת לנו. הכל מותר. גמרא במסכת חולין אומרת, כל מה שאסר הקדוש ברוך הוא כנגדו התיר. אסרנו לאכול דם? תאכל כבד, כבד כולו דם. אסרנו לאכול בשר בחלב, ותיר את העטינים של הפרה, זה בשר בחלב ביחד. אסר לנו אשת איש, השאיר יתיר גרושה ואלמנה. אין משהו שאסר גויה, התיר לנו את הגיורת. הכל, מה שאתה רוצה, זה כנגד זה ברא אלוקים. הכל מותר ואסור. אתה תחליט איך. רוצה לאכול פרי, מותר ואסור. אסור, אורלה, אל תאכל. מותר, עבר שנות אורלה. אסור, לא מאוסר. איסרת, תאכל. אכבדת לאכול פרי, מאוסר והכל, אסור לאכול אותו, כי לא בירכת, אתה נקרא גזלן. תברך, תאכל. אין משהו שאסור. אתה רוצה לאכול בשר, תאכל, כי תאבל נפשך לאכול בשר, וזבחת, נאכלת בשר, תשחט. תעשה כמו שצריך, שיהיה קשר, שלא יהיה נבלה, שלא יהיה טרפה. מי שלא יודע מה זה נבלה או טרפה, אני אסביר. נבלה זה בנה שבמה שנתנבלה. מה זה נתנבלה? או שמתה מחמת עצמה ולא שחטו אותה, או שנתנבלה בשחיטה, שהשוחט שחט אותה, והסכין הייתה פגומה. או ששחט, בבמה צריך לשתות חוד רוב שני סימנים, סימנים זה קנה ובשת, רוב שניים, זאת אומרת, אחד שלם, קנה, ועוד קצת מהבשת, זה קשר. בעוף רוב אחד, שחט פחות, נבלה, אי אפשר להמשיך אחר כך. זהו, הוציא את הסכין, אין כזה דבר להמשיך שחיטה פעמיים. פעם אחת עשית, נגמר. אסור שיש יש כמה גם הלכות של שחיטה. שהיה דריסה, חלדה, הגרמה, עיקור. חמש דברים שאדם צריך לדעת אותם. שהיה, אם עשה ככה, עצר. עצרת באמצע? אין להמשיך. תראות, הלכה השחיטה. דריסה, אם לחץ על הסכין, זה נקרא דריסה, זה כמו שחותך צנון. זה נבלה.
חלדה, מה זה חלדה? שהסכין מוסתרת מתחת לעור, מתחת לצמר, מוסתרת, לא רואים את הסכין, זה חלדה, מלשון חלודה, משהו מחוסה. הגרמה זה עקירת סימנים ועיקור, לא יודע מה. כל הדברים הללו, זה נקרא נבלה. טרפה זה כבר משהו אחר לגמרי. טרפה זה אחרי ששחטו והשחיטה הייתה קשרה לחלוטין, פתחו את הבטן, מתחיל לעשות בדיקות. מוצאים את הריאה, נראה מה קורה עם הריאה, מנפחים אותה. ממש, מנפחים, כמו שמנפחים גלגל של אופניים, שמים אותה בתוך מים. אם זה מבצבז, יש פנצ'ר. במה זו טרפה? חור בריאה, חור נקובת הוושת, נקובת הגרוגרת, במוח יש חור. זה טרפה. אז מה שחטו אותה טוב? אז יש נבלה ויש טרפה. אז בן אדם צריך לדעת, התורה התירה, רק תעשה כמו שצריך, כמו שהתורה אמרה לך. יש חלב, אל תאכל חלב. בבהמה אסור לאכול חלב. חלב חיה, מותר לאכול. מי זה חיה? מי אוכל חיות? יש לנו חיות. אייל, אתה מישהו פעם החיה איילים, הוא צבי. תפסו אותך משבורת הטבע, תשלם את המחיר של הכתובה של אמא שלך, לא יספיק לך. אז מה תעשה? אין. אייל, צבי, יחמור, הקוטה, עוד אישון וזמר. מישהו אוכל דבר כזה? זמר זה ג'ירפה. מישהו פה אוכל ג'ירפה פעם? לא אכל את הג'ירפה. אין לנו גם מסורת, אתה לא יכול לאכול גם אם אתה רוצה. אבל עוד הפעם, הכל מותר. במסגרת ההלכה. אין משהו שאתה אומר לך לא. תעשה, הכל בסדר. תעשה במסגרת ההלכה. לכן, האדם לא ננעל על דברים, ומה ומה, ובתורה הכל אסור. שקר. תורה הכל מותר. רק בגדרים שהתורה נתנה. וזה החיים האמיתיים של האדם. התורה נתנה לנו מסילות בלבבה, מסלול אמיתי איפה ללכת ואיך ללכת, מה כן לעשות ומה לא לעשות. ומי שהולך בדרך התורה, זה האדם המאושר על האדמות. אני לא מכיר אחד שהוא בן תורה ואומר, איזה פס. למה אני לא יכול ללכת לקנות לפה חזיר עכשיו? לא מכיר אחד כזה. אבל צריך להגיד את זה. אגיד לכם את האמת, הלוואי שהייתי יכול לטעום איזה לפה עם חזיר, זה טעים מאוד. וזה גמרא מפורשת, צריך להגיד ככה. לא יאמר אדם, אי אפשי לאכול חזיר. אתה תגיד, אני לא רוצה לאכול חזיר. אני מת לאכול חזיר, אבל השם אמר לי אסור, אז אני לא אוכל. עכשיו אתה מקבל שכר. אחד אומר, ריחסה חזיר. אוקיי, ריחסה, אתה לא מקבל שכר, זה שלא אכלת חזיר. זה מל נגעל מזה. אני רוצה חזיר, בונו של עולם, בא לי שפן צלוי ככה. ורוד כזה. אבל אסור, מקבל שכר. זאת אומרת, אני לא עושה כי אני לא רוצה, או שאני עושה מצוות כי אני מבין שזה טוב. אני עושה כי אתה ציווית אותי, בונו של עולם. אני עוסק, לא עוסק כי אתה אמרת לא. זה מה שצריך להיות. ברגע שאדם באמת חי כך, האדם הזה מאושר, מאושר על האדמות, הוא שמח וטוב לו, ולא חסר לו שום דבר. איך כתוב שם? ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. מי שדורש את השם, לא חסר לו כל טוב. מה זה אומר? מה באמת, כל מי שדורש השם לא חסר לו כל טוב? אני כל מי שעכשיו הוא תלמיד חכם, ובעברך אז יש להם וילות, וזה, וג'קוזים, וחצר עם בריכה, וטווסים בחצר, וקופים, לא. אז מה זה לא יחסרו כל טוב? לא כתוב יש להם כל טוב. לא יחסרו, זה לא חסר להם. הוא מרגיש חיסרון? אתה לא מדבר אליו, זה לא חסר לו. הוא מלא, הוא לא חסר. הוא לא צריך כלום, זה לא מדבר אליו. זה לא מושך אותו. זה... הוא נהנה מלימוד. נהנה מרוחניות. הרוח, רבותיי, זה משהו שהוא לא, משהו שקצים בו. כך אוכל הכי טעים בעולם. תאכל, תאכל, תאכל. לא בא לי לראות אוכל. איך סקח את זה מפה. מה? יש לזה גבול. לרוח אין קצה ואין גבול. וזה צריכים לדעת. הענה הרוחנית היא אין סופית. וזהו, רבותיי, כל אחד מאיתם צריך לדעת, כשאנחנו נתחזק באמת בעניינים הללו, שנבין מה זה בית מקדש, מה זה הערה של בית מקדש, מה זה ימים של בית מקדש, שזה עולם אחר של שפע, זה קרבת אלוקים אחרת, זה משהו אחר לגמרי, אז אנחנו נתגעגע לזה. ונתפלל לקדוש ברוך הוא שבאמת בקרוב יבנה לנו בית קודשנו ותפארתנו. נזכה לראות באמת ביד גואל צדק, אבל לא סתם, לא סתם. ולא יידח ממנו לידח, שכל המשרד יזכו לתשובה שלמה, להכיר את הקדוש ברוך הוא מתוך שמחה ואושר, לא מתוך צרות, אלא מתוך הבנה אמיתית, לדעת שזה לטובתך. יש יכול לצליח להרביץ לך, לא ראיתי אבא שנותן לבן שלו סטירה, תאכל סטייק. סטייק אוכלים, שואלים מאבא, יש עוד. זה השאלה. אבל אין אף אחד שאומר, אני צריך להרביץ לו בשביל זה. צריך להרביץ לך, תעמו רוקי טוב השם. עסקה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. אמן ואמן. אני פונה לכל אחד ואחד, כל אחד ואחת ששומע אותי עכשיו, גם דרך האתרים. לפנות, רבותיי, למשרדי הישיבה, לקחת שותפות בתורה, להיות שותפים, ולקחת, לעשות מעשר כספים, ולהיות שותפים בישיבה. אני רוצה הוראת קבע, אני רוצה להיות מחובר. ואז אשריהם ואשר חלקם,
שוודאי זה מציל אותם מגזרות קשות ורעות, מכל מיני צרות, וזה מביא ברכה הביתה, ושפע, ופרנסה, ובריאות, וכל הישועות. לכן כל מי שיקח ויהיה שותף, אני מברך אותו שהשם ייתן לו משאלות ליבו, לטובה ולברכה, ויציל אותם מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, אמן.